האזנה טובה. צבעים של שירה זה פסטיבל שקורה כבר השנה החמישית בגלריית המקלט, שזו גלריה שמביאה אומנות אמיתית ואיכותית למגזר שלנו, ואיתנו משה ולדמן שהוא מוזיקאי וגם אחראי ומנהל אומנותי של הפסטיבל הזה של ימי הגברים. יש לומר של פסטיבל צבעים של שירה. מה שלומך? שלום, מה שלומך אסתי? ברוך השם, מצוין. אני יושבת פה מול התוכניה העשירה שלכם. ואני באמת אשמח שאתה תספר למאזינים מה הולך לקרות בימים האלה. זה הולך לקרות בעזרת השם, ב-24 עד ה-29 על ה-12. כן. ד' ט' וטבת. מיד אחרי חנוכה, ככה פסטיבל שהכותרת שלו השנה זה נשימה. זאת אומרת, לנשום ככה רגע לפני החזרה, הצעקה הגדולה. ויש באמת הרבה הופעות מעניינות שככה יוצאות מתוך הפעילות הזאת של גלריית המקלט, שנותנת במה ליצירה יהודית, עכשווית, ומשהו שמאפשר באמת אחדות של קולות, ולהביא מגוון של אנשים יחד, באמת דברים גם שהם אמיצים ומחדשים ומיוחדים. יש לנו למשל הפסטיבל נפתח במופע שנקרא בתשובה חזרה, שיש בו מחווה גם לעולם של היוצרים השווים, עם מופע עם אדירן ועם רן ראשון ועם מיקי שביב, 3 קולות שונים של תשובה מדורות שונים, ויש לנו גם מופעי מחול ומופע מוזיקה שמחבר בין עולמות הבלקן למדבר וים המלח, עם לדינו וצועני, ויש גם מופעים וכיתות אמן בהשראת הצדיק הירושלמי רב אושר פרוינד, כן. שהיה גם כן מישהו שפעל קרוב לאיפה שהגלריה הזאת ממוקמת, ובעצם דמות שהשנה גם כן מייחדים למופע שירים שלי בעצם, שנקרא שירים מרחוב הטורים, ושירים שנכתבו בהשראת הדרך של רב אושר. תפרט לי על זה קצת, מה זה אומר שירים בהשראת רב אושר, ככה על המיוחדות שלו ושל השירים. כן. שאלה מצוינת. רב אושר הוא צדיק שחי בין 1913 עד 2003, מי שלא מכיר, היהודי של המאה, אפשר לומר, איש שעסק בהרבה חסד, והייתה לו דרך מיוחדת של הכרה בפגמים כעבודה, כתכלית האדם, וואו. שדרכה הוא מכיר בנזקקות שלו ובתלות שלו בהשם בכל רגע, ואדם שחי שהוא מכיר את הבעיות שלו, אז הוא גם מכיר את הסכנות שהוא מהווה, והוא חי את הסכנה שלו, הוא כל הזמן חי בתפילה שהוא לא יפגע באף אחד, והוא מרגיש הכי גרוע בחדר, אז הוא רואה את הטוב בכל האחרים. זו דרך אבל שבאמת עוסקת במקומות הנמוכים של האדם ובקבלה שלהם, אבל זו דרך של הרבה שמחה, כי בפועל רב אושר האיש שעסק בחסד, בנתינה, ואני לקח לי הרבה שנים לחבר את זה לתוך גם עולם של העשייה של היצירה. כן. ואני שמח השנה שזה מופיע, וגם פותח בעצם את הפסטיבל כיתת אומן עם אבא שלי, צבי ולדמן, שהוא היה חסיד של רב אושר, אני הגעתי לרב אושר בעצם כבן של חסיד, והוא כתב ספר שירה שנקרא מעלות הישימון, שהרבה מהספר נכתב באמת בהשראת גם הדרך הזאת. יפה. אתה מספר ככה על רב אושר שבאמת אני שומעת שחלק גדול מהדרך שלו היה ביקורת עצמית בעצם, זה מה שאתה מתאר לנו כאן, שזה מעניין כי אתה יודע, כשלומדים אומנות בטח אתה יודע יותר טוב ממני, וכתיבה יש הרבה מקום באמת לדברים הבוערים בנו ולביקורת הזאת, ולפעמים קצת פחות מגיע לידי ביטוי, אתה יודע, באומנות המיינסטרימית החרדית. נכון, אני חושב שאפשר גם לקרוא לזה מודעות עצמית. כן. במובן, ואני חושב, נכון, זה שלבים מסוימים. אני חושב שרב אושר גם היה קול שהיה לו חשוב, הוא רצה להשמיע את הקול הזה לתוך החברה החרדית, ובאמת בחייו הוא היה תופעה יותר קטנה. אבל אני חושב שזה בהחלט דבר שהוא חשוב גם שייכנס לאמנות ובכלל החיים בשלל התחומים שלהם. כן. המודעות העצמית, אבל רב אושר הדגיש שלא יישבר, ולא שזה יהפוך להיות איזשהו משהו שאתה
כבר הופך להיות דרך בשביל להגיע לעצבות, או להתעסק בעצמך יותר. כן. כמו שהוא אמר שהייאוש מזין את הגאווה, והגאווה מזינה את הייאוש. כן. אז... אולי זה קשור גם לזה שיש באמת הרבה אומנים, גם בתוכניה פה של הפסטיבל, שהם חוזרים בתשובה, שהם הגיעו מבחוץ, מה שנקרא, ובאמת הם יותר קל להם להוציא החוצה את המודעות הזאת, ואת הביקורת הזאת, וגם אולי לגעת בדברים הפחות נעימים ונחמדים של החיים. בהחלט, אפשר לראות את זה ממש פה במופעים גם במופעים של ימי אנשים, בשעת שין של שרון רוטר ושירי נשיא. כן. שזה מופע מוזיקלי בבחורה, שגם מביא את המקומות האלה, ומפגשים בין שפות שונות של תשובה או של חיפוש. ובכלל זה כתב העת שיש לו ביום ב-29/12 ב-9:30, יש השקה של כתב עת שמביא מלא קולות של נשים שחלקן חוזרות בתשובה, חלקן ממש מתוך המגזר החרדי, ואיזשהו ערבוב כזה של קולות שיכול באמת להתאפשר רק בפסטיבל הזה, שהוקם הגלריה הראשונה בשכונה חרדית, הוקמה על ידי אורי זוהר, באמת, ועוד חבורה של חוזרים בתשובה, והרבה מהאירועים פה הם באמת מנסים להביא איזשהו, כמו שהמופע הפתיחה בתשובה חזרה, איזושהי תשובה חזרה שיכולה להיוולד מתוך המרחב הזה. יש פה גם אומנים שהם לא מגדירים את עצמם כשווים ונמצאים בכל מיני הגדרות אחרות. כן. שגם כן הפסטיבל הזה רוצה לתת את הקולות, גם לקולות הצופים, לתת את האפשרות להביע באומנות ולחפש יחד, אני חושב מה שהפסטיבל הזה בסוף עושה, ולחפש יחד מהי אסתטיקה יהודית, מה זה יצירה יהודית, מה זה יצירה מתוך המנוע של חיפוש רוחני, למשל פול רבושר זה יצירה עם מודעות עצמית. כן. יצירה, אבל יש לזה עוד קולות בצבעים וקול ושירה שונים בפסטיבל הזה. יפה, ואני מאמינה שיש המון אומנים וכותבים ומוזיקאים שמתעניינים, גם גברים וגם נשים. האם יש גם, אתה יודע, אנשים שלא קשורים לעולם הזה כעיסוק שלהם, שבאים וככה רוצים לצרוך את האומנות איך נקרא לה? היא לא הארטקורית הרגילה, היא מביאה פה משהו אחר. כן, לא, אבל יש... לענייני טעם, כמו שאומרים אצלנו. יש דברים לענייני טעם, אבל יש מבחר, יש הרבה דברים באירועי אנשים, דברים, קונים כרטיס יומי ומקבלים באמת מגוון של אפשרויות, חלק דברים למשפחות, גם יש בפסטיבל של הגברים תיאטרון למשפחות, ילדי בית המקדש, ילדים שמגיעים, שעוברים דרך ההיסטוריה, מגיעים עד בית המקדש השלישי. ויש גם המופע של טיב גולן, מופע בחורה של מוזיקאי שבאמת עלה מהבלקן לארץ, ויש לו סיפור שלם איך המוזיקה הצילה את חייו, ואיך הוא בעצם השקיע את כל החיים בחזרה במוזיקה, ומופע בחורה עם הרכב ותיק, זה מופע מקפיץ וכיפי, ולא לענייני טעם, כל אחד שיבוא שם יהיה... בקיצור, תוכניה, כמו שאמרנו, עשירה, וכל אחד יכול למצוא שם את עצמו. בוא נדבר על השיר שלך, שתכף נשמע, קרבות של בוקר. זה התאים לי ככה, השם של השיר, עם הבוקר הקשוח הזה, לעטוף כל ילד חצי שעה. זה התאים לי השם של השיר. לכל אחד היה קשה לצאת מהמיטה הבוקר, בהחלט, לא פשוט. אז בדיוק ככה, זה ככה כל יום, לפעמים רואים את זה יותר, כשקר בחוץ זה מתקרבלים, אבל יש באמת את הקרבות של כל בוקר, וגם זה שיר זה שם של האלבום הראשון שהוצאתי, והרבה מהשירים שם, גם כמו שאמרתי, בהשראת רבושר, זה אחד השירים שאני משאיר במופע, זה שירים מרחוב הטורים, שבעצם אנחנו הרבה פעמים רוצים, כשאנחנו חושבים על אחרית הימים, על הימים הטובים שאנחנו רוצים שיגיעו, על השלום, על הגאולה, אז אנחנו מדמיינים עולם שהוא נטול קרבות. והרבה פעמים התקווה שלא יהיו קרבות, כשאנחנו נתקלים בקרבות בחיים, זה מייצר איזו כפילות. גם אני נאבק במאבק בחיים, וגם אני נאבק בעצם הרעיון הזה שיש מאבקים, כי אמור להיות טוב. אבל רבושר מלמד שהחיים הם מאבק, כל נשימה ונשימה הוא אומר. וגם לעתיד לבוא, זאת אומרת, המאבק לא ייעלם. מה שיעלם זה שאנחנו נפסיק לחשוב שצריך שהכל יהיה מסודר כבר מראש, ואנחנו נחיה
מאבק. ברגע שכל אחד חי את המאבק בתוך עצמו, אז ממילא יש שלום במרחב הציבורי, זאת אומרת, הוא לא רב עם אף אחד אחר. אז השלום זה שכל אחד רב עם עצמו. אבל הריב הזה הוא כבר יהפוך להיות מתוק, כי אנחנו נבין שזה חלק מהעניין. כן, זה אפילו הופך להיות שירים, וזה המהות של השיר הזה, קרבות של בוקר. יפה ומרגש ומרתק. תודה רבה למשה ולדמן מפסטיבל צבעים של שירה מבית גלריית המקלט. תודה רבה שאתם ממשיכים ככה לשקוד ולהביא אומנות אמיתית למגזר שלנו. להתראות. תודה רבה, ותודה, אני רוצה לומר תודה לדוקטור נועה כהן, שהיא מנהלת הפסטיבל ואת הגלריה, ובאמת פורצת דרך בדרכה. לגמרי. ותודה רבה לך, וממש מוזמנים כולם לבוא, נשמח לראות אתכם, נשמח לשמוע מכם. תפנו אלינו בדרך גלריית המקלט, בפייסבוק. אנחנו נמצאים שם, נשמח מאוד לשמוע. תודה רבה לך. תודה רבה. להתראות. בקרבות של בוקר אדם נשלף אל הכיור